שלום וערב טוב ומימונה שמחה לאורח חשוב שיש לנו, הרב יגאל כהן, שלום. שלום, שלום וברכה. לא כל יום מגיע רב כזה חשוב לתוכנית טלוויזיה, ואנחנו מודים לך שבאת לאולפן. הרבה. למה היה חשוב לך לבוא לאולפן? מה חשוב לך להגיד לעם ישראל? קודם כל, כי שמעתי הרבה דברים טובים על התוכנית, שאתם משמיעים בקול גדול דברים שהם חשובים שעם ישראל ישמע. להכניס קצת את הקטע של אמונה, להגביה את הקול. כן. קהל רוצה לשמוע אותך. כן, להכניס קצת את הקטע של אמונה, של שמחה. מימונה זה גם מלשון אמונה. עברנו את הפסח ואנחנו רוצים ככה קצת תקווה, קצת אור. ואם יש לי הזדמנות ולו במעט קצת, מה שנקרא, לדבר קצת לעם ישראל, אני תמיד שמח על המצווה הזאת. אוקיי, אז מה, אז זה מה שאני שואל אותך, מה אתה רוצה להגיד לעם ישראל? תראה, היה פה היה פה אליהו ליבמן, שאגב נתן דבר תורה מעניין, דברי תורה מעניינים, ודיברנו עם מורים של חיילת שנהרגה במלחמה, והם מאוד חיזקו אותנו ואמרו לנו שלמרות שציינו היום שמות של שני חיילים שנפלו, ולמרות שיש לנו 133 חטופים ברצועת עזה, ולמרות ה-1,500 נופלים ונרצחים שהיו במלחמה הזאת, אנחנו חשוב לקיים את מסורת אבותינו ולקיים את החגים ככתבם וכלשונם ולא להוריד ראש. בוודאי, עם ישראל הוא עם שהוא בחר בחיים, אנחנו בוחרים בחיים. אנחנו, יש לנו את הזמן שאנחנו בהם כואבים את הכאב של מה שאנחנו חווים, אבל אנחנו תמיד מסתכלים קדימה, כמו ביציאת מצרים, כך במעמד, בקריאת ים סוף ובמעמד הר סיני. אנחנו תמיד מסתכלים על הישועה הבאה, על מאמינים באמונה שלמה שהאור קרוב והגאולה קרובה, ועם ישראל בעזרת השם יצא מהמקום הנמוך שהוא נמצא למקום הרבה יותר גבוה. המחשבה יוצרת מציאות. אמונה פירושה, זה לא רק להאמין שהכל בידי בורא עולם, אלא להאמין שבעזרת השם גם הישועה נמצאת בפתח. וזה ההבדל בין יהודי מאמין ליהודי שקשה לו באמונה, כי אם אני יודע שמחר מחכה לי אור גדול, ובאמת מחכה, וכך אני מאמין באמונה שלמה, שאור גדול, עם ישראל צריך באמת באמת לדעת, כי לא יטוש השם עמו ונחלתו לא יעזוב. אני באמת לא מבין גדול במה שמבינים פה כל האנשים המלומדים, אבל אני יהודי תמים שבאמת מאמין שהקדוש ברוך הוא מושיט לי יד והוא אוהב אותי אהבת אמת. תגיד, אתה חושב שאנחנו בימות המשיח? אנחנו בתחילת הגאולה, אין ספק. כל הסימנים שחזל נתנו לנו זה באיזה מראים על גאולה שלמה. באיזה שלב בתהליך אני לא יכול להגיד, אני לא יודע. אבל קורים פה דברים מאוד מאוד דרמטיים. מאוד מיוחדים. שלכאורה זה נותן איזו תחושה של אחרית הימים כזאת. בהחלט. הסימנים שנתנו לנו חזל במשנה בסוטה. מה למשל? היוקר יאמיר, מלכות תהפך לא נעים להגיד, לקצת נגד התורה ונגד המצוות. יש הרבה סימנים שבת קמה בימה, קלה בחמותה. מחיר של היין יהיה יקר. היוקר יאמין, הגפן תיתן פריה. זה אחד הסימנים? זה אחד הסימנים, כן. שגם הגפן תיתן פריה. הצפון ינטש, לא, יש איזה אירוע שגם הצפון ינטש. כן, הגליל יחרב, יש איזה חורבן בגליל. יש הרבה נבואות שנתנבאו החכמים. אנחנו לא יודעים באיזה שלב אנחנו נמצאים, אבל אני יודע בוודאות, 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 שעם ישראל הוא באמת בכיוון הנכון. יש התחזקות נפלאה, גם בזכות המקום הזה, ערוץ 14, שברוך השם מפיץ את אור היהדות. ואתה וכל החברים פה באמת שליחים נאמנים לעמוד בגאון על כבודם של עם ישראל, על האמונה. אנחנו לא צריכים להתבייש במי שאנחנו. יש לנו זכות נצחית בארץ הזאת, זכות אלוקית בארץ הזאת. ואתם אומרים את זה בגאון, בצורה הכי יפה שבעולם. אתם בעצם, אנחנו נמצאים פה בגלל ציווי אלוקי. אנחנו נמצאים פה בגלל שבורא עולם נתן, כי לך ייתן את הארץ. כן, למרות אבל שהציונות, סליחה שאני נכנס איתך טיפה לתיאולוגיה וכל מיני דברים כאלה, הציונות בדחיפה האחרונה של המשמעותית של הקמת המדינה הייתה חילונית. איך אתה מבין את זה בתוך כל האירוע של מסע של עם ישראל והחיבור לקדוש ברוך הוא? אבל ידע לאן יביאו את כולם, ידע לאן כולם יגיעו. בסופו של דבר, אין מושג של ציונות בלי דת. כי ציון בלי דת זה משהו שלא מסתדר. מה קשור ציון? תפתח באוגנדה. אלא באת לציון בגלל משהו שקשור לתורה. אי אפשר להפריד ביניהם. אז נכון שלא הכל מקיימים, שלא את כל התורה הם יכלו לקיים או שרצו לקיים, אבל ודאי שציון, הבסיס שלה היא ביהדות, בתורה הקדושה. ברור. ואני חושב ש... אם יש לנו הבטחה אלוקית, התפקיד שלי זה גם להרגיע. ואני אומר, אנחנו נמצאים בהרבה הרבה הרבה בלבולים. בסופו של דבר, בסופו של דבר, עם ישראל ינצח. אין לי צל של ספק, ניצחנו את כל המלחמות שהיו אי פעם בהיסטוריה. אבל איך קרה לנו כזה אסון? איפה היה הקדוש ברוך הוא?
איפה היה הקדוש ברוך הוא, זו שאלה מאוד טובה. איפה היה הקדוש ברוך הוא כשקמה המדינה? זה לא פייר לשאול את הקדוש ברוך הוא, כשהוא מביא משהו לא טוב, איפה היית, וכשהוא נותן משהו טוב, אנחנו לא שואלים איפה היה. אם אני שואל איפה היה הקדוש ברוך הוא בשביל אוקטובר, אני צריך לשאול איפה היה בקום המדינה, בניצחונות בששת הימים ובמלחמות אחרות. לפעמים הקדוש ברוך הוא איתנו ומראה לנו את זה בטוב, לפעמים הוא איתנו ומראה לנו את זה בפחות טוב. ודאי שהקדוש ברוך הוא היה שם, זה משהו, קריאת השכמה בשבילנו, שנתקרב אליו יותר, שנתאחד יותר. אני לא יודע חשבונות של בורא עולם. אני לא יודע אם יש מישהו בעולם שיכול להגיד, להצביע ולהגיד, זה קרה בגלל זה. אבל אני יודע בוודאי שגם כשהקדוש ברוך הוא מכה, והוא היכה אותנו במשך ה-3,300 שנה שנהפכנו לעם, הוא היכה אותנו ובסופו של דבר קמנו וניצחנו, וזה מה שיקרה גם עכשיו. כי אנחנו עם שלא יעזוב את בורא עולם. אני מסתובב ברחבי הארץ והעולם. בכל העולם כולו יש התחזקות אדירה, התקרבות נדירה ואדירה. ואתה יודע מה יוכיח? הרייטינג שלכם. הרייטינג שלכם זה הרייטינג של אנשים האמונים שמאמינים, שבבסיס שלהם מאמינים שיש בורא לעולם. ואם אתה יודע שיש בורא לעולם שמנהיג את העולם, אתה פשוט יודע שאתה בידיים טובות. בעצם אפשר להגיד שהרייטינג שלנו אחד ממבשרי הגאולה. אני לא... זה נאמר, ככל שיענו, תן לי דרך לפרוץ. אני מסתכל על זה ככה. אם היית בא לפני 5 שנים ואומר שיום אחד יבוא, לא יודע, 5 שנים קצת יותר, שתהיה תוכנית שתאתגר את כל התוכניות האחרות בצורה כזאת, והעם זו... עוד נגיד דברי תורה בטלוויזיה. נגיד דברי תורה בטלוויזיה. שם ישמור ויציל. והעם נוער אחריכם, העם אוהב את זה, העם צמא לשמוע את הדבר הזה. הרב יגאל כהן, כבוד גדול שבאת על הפתיח. תודה רבה. תודה רבה שבאת וחיזקת אותנו. תודה.